כן, חברים, מי רוצה להיות ראשון? תגיד, נראה לך שרציתי להישאר שם עוד כמה שעות? קודם כל אני שמח שבסוף יצאתי מזה, כי לצאת אחרי סתם בלי שאתה מפסיד אחרי שאתה מוביל 5-4 סרב זה לא פשוט. אז מזה זה נקודה מאוד חיובית בשבילי, בשביל ההמשך. הלחימה זה משהו שסוחב איתי עכשיו כבר הרבה זמן, בכל המשחקים שאני הייתי מאוד חוברים לי לפעמים. המזל הגדול הוא שיש את הנבחרת מאחוריי, כאילו בלי זה זה לא שווה המשחק. מזכיר לך קצת את המשחק מול דודי סלע באליפות ישראל, שגם שם היה בסוף הצלחת? אין ספק, הקהל זה עוד שחקן, זה עוד אלמנט. הם שרים ומוצאים את הקול ואת כל, את כל האנרגיה שלהם, והם נותנים לעצמם הכל בשביל לבוא לפה, ואני חייב להחזיר במגרש. אמיר, שיחקת פעם משחק 5 סטים? לא, פעם ראשונה שמשחק 5 סטים. יש לך הצלחה 100%. יש לי 100%. מה ההבדלים? האמת, אני אגיד את האמת, הרגשתי טוב, פיזית, זו פעם ראשונה שאני משחק 5 סטים, גם בשבועיים, השלושה שבועות הכנה שעשיתי, עשיתי המון המון כושר, המון המון דברים, אבל לא שיחקתי 5 סטים, והרגשתי כאילו אני יכול להמשיך עכשיו עוד סט, עוד שתיים, כאילו לא הרגשתי עייף, לא יודע אם נקודה של נקודות היו קצרות או זה, אבל סך הכל הגוף מחזיק מאוד יופי. למה אתה מייחס את הפספוס שם במערכה הרביעית, ללחץ או לחוסר מזל? חוסר מזל זה לא, כי עשיתי ארבע אנפורס לרמוס, אז ממש, בטח שזה לחץ, זה באמת, הרגשתי שאני כבר שם, אז זה היה מאוד קשה מהבחינה הזאת, אבל גם בסט החמישי, עוד פעם היה 5-3, ברייק פוינט, דווקא שם, הלכתי על הכדורים יותר, ולא היה לי כל כך מה לעשות בנקודות שהפסדתי, ואני שמח שבסוף נלחמתי בזה הרבה. כמה התרגשת בהתחלה? היית פעם ראשונה לדייביס, אחרי שראית את זה בדרך כלל מהצד, את כל הקהל, את המגרש? אני חושב שהיה לי מזל שראיתי את זה מהצד. אני חושב שגם בתת מודע אתה סופג את כל האווירה. אני חושב אם זה היה פעם ראשונה ולא הייתי פה לפני, אז אני לא יודע אם זה היה אותו דבר. אז קודם כל זה החלטה טובות עד היום שהייתי בצד ונכנסתי לזה לאט לאט ונתנו לי את הביטחון, כי סך הכל זה הופעה די טובה, אני חושב לפעם ראשונה. אז אני מאוד מושר מזה. כן. אייל, נכנס טוב למה של הרב ונועם? סליחה? נכנס טוב לנעליים של הרב ונועם. כן, אני חושב שאמיר היום נתן משחק מדהים. משחק שנותן השראה, אני חושב, לכל שחקן שעולה פעם ראשונה בגביע דייוויס ומשחק איך שהוא שיחק ונלחם איך שהוא נלחם, ולמרות שהוא היה במצב של כמעט לסיים את המשחק, וזה מאוד קשה לסיים משחק באופן כללי, ובייחוד בגביע דייוויס. ואני חושב שהוא הפגין המון המון אופי היום, דבר שמאוד מעודד את כולנו. הוא נותן השראה כמובן גם לאנדי ויוני שצריכים לעלות מחר לשחק, וזה היה תענוג לשבת על הספסל, היה נורא כיף. היה משחק דייוויס קלאסי כזה, עם עליות וירידות. אני חושב שלמרות שהוא הפסיד את הסט הראשון, הוא שיחק טוב מאוד בהתחלה, והוא הצליח אחר כך פשוט להעלים את הפולני במשך שתי מערכות. כמעט סיים את זה ברביעי, למרות שעשית את הטאבלט נלחם, וכל הכבוד. יאללה, היה משחק יותר של לחימה מאשר בעצם של איכות של טניס, נכון? אני חושב שיש לזה משמעות, אני חושב שבחלקים מסוימים ראינו את הפצצות של אמיר גם כן. זה היה תנאים לא כל כך קלים לשחק, היה הרבה רוח, זה שחקן שיש לו סרב, כאילו, שבא מלמעלה, ושני הצדדים של המגרש משחקים טיפ-טיפה שונה. מה שחשוב פה זה באמת לתת את המקסימום להילחם. אם בא גם טניס מעולה, זה בונוס. היה חלקים גדולים שכן היה טניס מעולה, וראינו אותם משחק טניס מעולה גם בארץ וגם בתחרויות. אני חושב שהוא נמצא בכושר טוב ועושה הכנה טובה. מה שחשוב זה באמת להביא את הנקודות, והוא עושה את זה כמו גדול, וגם דודי הביא לנו את הנקודה הראשונה, שיחק בוגר, אחראי. דודי הוא הלידר של הנבחרת הזאת, ואני חושב שהוא נותן את הטון, הוא הדופק שלנו, והוא התחיל לנו את המפגש בצורה טובה מאוד. ונתן לנו את המומנטום. אם אני יכול להוסיף שזה היה הדבר הכי טוב, אני חושב בשבילי, זה היה לעמוד שני אחרי שהיה 1-0 זה הוריד ממני.
המון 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 מתח. באמת, לא ידעתי את זה עד כמה, רק עכשיו אחרי המשחק זה באמת היה שיחק לטובתנו. אמיר, הסרבים שלו ממש חזקים מאוד, ואתה לקח לך קצת זמן להתרגל. האמת של להתרגל או שהוא נחלש קצת? האמת שאני בדרך כלל אוהב ביג סרבים, כי אם אתה בבייסלן אני לא רב, ובבייסלן בדרך כלל הם לא... הם פחות טובים, מזזים פחות טוב, ואני פחדתי אם הוא היה עושה סרב עולי הרבה, אם הוא היה עושה סרב עולי הרבה, אז אתה יודע, פה ושם אתה מפסיד, היה לנו מזל שהיה לי טל ארוס כל השבוע האחרון, שבועיים האחרונים, 1.97 מטר, מוריד סרב עם פצצות, זה יושב לי בול, כאילו, לא יכולתי לבקש יותר טוב מזה, היה לי הכנה מעולה בשביל הסרב. עוד שאלות? אייל מחר זוגות, יש להם זוג מצוין, אנדי ויוני עדיין לא התחברו בשנה הזאת, איך אתה רואה את המשחק הזה שיכול להיות המשחק הסיום? אני רוצה לחזור לשאלה שלך מקודם, רק שנייה אחת, ולהגיד שהוא ניצח שחקן שמדורג 150 בעולם, שחקן שנמצא בדרך למעלה, שחקן מצוין. תסתכל על התוצאות של השחקן מאוד מסוכן, ואני חושב שחלק מזה שהשחקן הפולני נראה לא טוב בחלקים מסוימים של המשחק זה בזכות הלחימה של אמיר, הקהל, איך שאמיר שיחק, אבל שזה ניצחון גדול, לא קל לנצח שחקן שמדורג 100 מקומות מעליך. אני חושב שאולי הדירוג של אמיר קצת משקר ואנחנו נראה אותו מתקדם, אני מקווה מאוד שנראה אותו מתקדם. ולגבי אנדי ויוני, שוב, זה משחק קשה מאוד, יש להם זוג פולני, זוג טוב מאוד, גם אנדי משחקים טוב, הם אוהבים לשחק בארץ מול הקהל, אני חושב שלקהל הייתה תרומה מאוד חשובה היום, ואני מקווה שהם יבואו גם מחר, גם כדי לצפות, גם לעודד וגם כדי ליהנות מהטניס. אני מאוד סומך על אנדי ויוני, אני חושב שהם אחד הזוגות הטובים בעולם, הם מגיעים לכל משחק, ואני מאמין שאם הם יעשו את אותם דברים שדודי ואמיר עשו היום, שזה יגשמו. ויתנו את הכל על המגרש, אנחנו נצא מסופקים בסופו של דבר. עוד שאלות? אמיר, הרגל בסדר? אני אחרי כל משחק שם קרח, ובטח אחרי 5 סטים, עכשיו אני אשים על הרגל השנייה ועל הברכיים ועל הכתפיים, אז פשוט תפסתם אותי אחרי מקלחת שהספיקו לשים לי רק על רגל אחת, זה הכל מצוין. תודה רבה.